שלום. שלום. מה אפשר לאכול פה? אפשר לאכול פה שניצל, גם סלט וגם סטייק. כן, מאוד. עגבניות. יפה, אז אני רוצה סטייק וסלט עגבניות. את רוצה משהו לשתות? כן. מה? קולה. קולה? כמה זמן זה לוקח? רק קצת. יפה. לרוניה, תזרק שרים. תודה. ואחר כך את מצרים, ואחר כך אני כל הזמן, ואז את, ואז אני, ואז את, ואז אני. למה? תודה.